בוקר טוב. השבוע הייתה לי שיחה עם לקוח. זה לקוח שבדרך כלל מעשן 3 קופסאות של סיגריות ליום, ובאותו יום הוא החליט להפסיק לעשן, ודווקא באותו יום הוא בחר להתקשר אליי. והוא התקשר, והוא התעצבן, וצעק, והגיב לא יפה, וממש דיבר בצורה מאוד קשה. והדרך שבה טיפלתי בזה היא בעצם שהקשבתי לו בקשב רב לכל מה שהוא מעלה, עניתי לו בצורה שקולה והגיונית על כל הדברים, הסברתי לו את כל הסיטואציות ואת כל המצב, וסיימנו את השיחה בצורה טובה. עכשיו, למה אני מספרת לכם את זה? כי כשאתם מתעסקים עם אנשים ונותנים להם שירות, לא משנה אם אתם מוכרים להם מוצר או שירות, אתם בסופו של דבר נותנים לאנשים שירות. יכול להיות שאנשים יפנו אליכם כשהם לא מרוצים, וזה טבעי. אבל מה שכן זה איך אתם מתנהגים בסיטואציה הזאת. האינסטינקט הראשוני הוא להתגונן, והוא לכעוס בחזרה, והוא להתעצבן. וזה מביא אותנו לוויכוח ולמשבר, ולמשבר באמון ומשבר במערכת יחסים, ואף אחד מאיתנו לא רוצה את זה. הדרך הנכונה לטפל בזה היא פשוט להקשיב באמת לטענות שמעלה אותו לקוח, ולראות מה באמת נמצא שם. האם יש דברים שאתם כן, שהוא לא יודע עליהם, ואתם יכולים לספר לו עליו? האם יש דברים שאתם כן יכולים לקחת אחריות עליהם? אבל מה שחשוב זה לשמור על טונים טובים, על שיקול דעת, להגיב בצורה טובה ובעצם לטפל בסיטואציה. רק שתטפלו באמת בסיטואציה ותקשיבו ללקוח מתוך מקום אמיתי, הוא באמת יעריך את התשובה שלכם וככה לא תיצרו שום משבר. אז שיהיה לכם יום נפלא, שתהיו בתקשורת טובה עם כל הלקוחות שלכם. ואם אתם רוצים לשמוע עוד סרטונים, באפליקציה שלנו יש כבר מעל 2,000 סרטונים בחינם. אז פשוט תורידו את האפליקציה ייעוץ עסקי עם שני יהודים. אני אדווה פוקס, מנכ"ל סניף צפון בקבוצת סקסס. יאללה, ביי.